תופעת השדרות, אנחנו מוצאים אותה, מתחילה לפני כ-450 שנה, במחצית המאה ה-16, והשדרים, ראשי תיבות, שלוחא דרבנן, אנשים שנשלחו מטעם הקהילות בשם הרבנים ובשם חכמיה, היו יוצאים מארץ ישראל כדי להביא כספים להחזיק את הקהילות בארץ ישראל. אנחנו מכירים שיצאו ממספר ערים, ביניהם צפת, טבריה, ירושלים וגם בחברון. ברשימת השדרים של חברון מעל 130 שדרים שיצאו. השדרים האלו יצאו למסע של מספר שנים. שעזבו את קהילתם, היו הכנות רבות מאוד לקראת היציאה. זה לא כמו היום שאורזים איזושהי מזוודה ועולים על מטוס. לא, זה היה גם כרוך בסכנה מאוד גדולה, להסתובב עם כסף מזומן. לא מעט מהשדרים גם מצאו את מותם על ידי שודדים בדרך. הייתי רוצה לספר על אחד מהשדרים. השדרים אלו לא היו פשוטי עם, הם גם לא היו מהבינונים. שלחו את גדולי הקהילה, רבניה ודייניה, שהמשימה מעבר לאסוף כספים עבור הקהילה, היה גם לבחון ולהעביר את תורת ארץ ישראל לקהילות שבהם הם הגיעו. ואחד מהם זהו רבי אליהו מאני, ששימש כרבה של חברון קרוב ל-40 שנה, משנת 1860 לערך עד יום פטירתו, 1899, והוא שימש כשדר בין השנים תרל"ב לתרל"א, 1872 עד 1875. וכמו שאמרתי, שולחים את גדולי ישראל. רבי אליהו מאני, נוטריקון מנצר ישי, צאצא לבית דוד, עיראקי, נולד בעיראק, והיה רבו המובהק של רבן של כל בני הגולה. רבי יוסף חיים, הבן איש חי, הוא לא רק היה רבו, הוא גם היה גיסו. כי הרב של שניהם, רבי עבדאללה סומך, בעל הזבחי צדק, היו לו שתי אחיות. אחת האחיות, רחל, התחתנה עם הבן איש חי, והשנייה, סמרה, הייתה לאשתו של רבי אליהו מאני. רבי אליהו מאני צדיק קדוש ופרוש, מיום עומדו על דעתו, לא הכניס בשר לפיו, היה רוצה לשתות חלב, היה חולב עז, שוחט אותה, בודק שאין בה סירחה של טרפה, ורק אז הוא שותה. רצה לאכול ביצה, היה רואה בעין תרנגולת מטילה ביצה, רושם עליה תאריך, את התרנגולת שם בהסגר, כלוב. 21 יום התרנגולת לא מתה, יצאה מדין טרפה, היה אוכל את הביצה. האיש התקיים בו וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא לך ויראו ממך. הוא היה מסתובב ברחובות חברון, בעלי ברית, בני ברית ושאינם בני ברית. היו יראים מפניו. הערבים כינו אותו שייח אבו סולימן, איש קדוש. צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים, בין לבני ברית ובין שאינם לבני ברית. כתב מעל 150 חיבורים, רובם נשרפו ונעלמו במסגרת הפיצוץ של העיר העתיקה בירושלים והספרייה הגדולה שהייתה בישיבת פורת יוסף. והנה, בצורת קשה בארץ, הקהילה בחברון לא היה מה לאכול, שלחו את רבי אליהו מאני, או בקיצור, הראם, כשדר למצרים, עמק הנילוס. וכמה שהוא היה איש תורה, איש של קדוש ופרוש, אבל הכיר גם צורת מטבע מהי, וחזר משם עם מסע של עשרות גמלים, עם אוכל בשביל הקהילה ולהחיות את הקהילה. כן, רבי אליהו מאני שימש כשדר, שלוחא דרבנן של הקהילה הקדושה בחברון, בין השנים תרל"ב לתרל"ה, ובלעז בין השנים 1872-1875.